אוסף את כל המקורות בתנ"ך. אני רואה שמי שלא לומד תנ"ך לא מבין מה שאני מדבר בכלל. שמי לומד תנ"ך. אני אומר לי איזה פעם. אני לוקח את הסטנדר, בסדר? בסדר. אני רואה שמי שלא לומד תנ"ך לא מבין את זה. אני אוסף את הפסוקים של התנ"ך. זה? אני כעת מאסף את הפסוקים של התנ"ך בנושא הזה. יש לך איזה בספריה, יש לך איזה בישעיהו, יש לך איזה בלפים. ששם מדובר? במלאכים זה עוד לא כתוב חזק, כתוב רק שהגוי בא, הקדוש ברוך הוא ישמע את תפילתו כדי שידע מה זה בית המקדש. בישעיהו כתוב כי ביתי בתפילה יקרא לכל העמים, זה תפילה. בפרק ב' כתוב שם שיבוא ללמוד, כי יראינו מדרכיו ונחה ברכותיו כי מציין תצא תורה דבר השם מירושלים. ובזכריה כתוב שיעלו לרגל, ומי שלא יעלה לרגל ייענש. זו הפטרה של סוכות, אתה צריך לזכור. זה לא אומר לך משהו כשאני מקריא לך את ארבע המקורות האלה, זה אומר משהו? כאילו את כל העמים, בסדר, אבל השאר? כתוב כל העמים יעלו לירושלים, כתוב. ויאמרו כל העמים, כתוב בישעיהו. במיכה כתוב רק עמים. אותו נבואה כתובה במיכה, אבל חסר את המילה קול. זה אומר לך משהו כשאני אומר לך את הרבה הפסוקים האלה? אז אני אומר יותר, גויים ויהודים מה זה בית המקדש שהיו שרים שומרים עליו. ועוד יותר, יש לי עוד מדרש, שהמדרש אומר ככה, קודם הגויים יבנו את בית המקדש, ואחר כך אנחנו נצטרף, נגיד, אם הגויים בונים את בית המקדש, איפה אנחנו? אנחנו אז נצטרף אליהם. טוב, לא שמעתי. מה? לא שמעתי, מה פירוש? הגויים יבנו ממש... כך כתוב, שגויים יתחיל לבנות, אנחנו נצטרף אליהם. מזמן ישוע, רבי ישוע בן חנניה, גזר מלכות שיבנו את בית המקדש. התחילו כולם לבוא לבנות, ואז הקותים בלבלו לו את המוח ושינה את התוכנית. אתה מכיר את בטח את הסיפור עם המשל, עם החסידה שנכנסה לתוך הפה של האריה, נתקע לו עצם בגרון, והוא ביקש שמי שיוציא לו את העצם יקבל שכר גדול. כשהחסידה הוציאה את העצם, ביקשה את השכר הגדול, הוא אמר, זה השכר הכי גדול, היית בפה של האריה ולא נשמתי אותו. שם גם כתוב בית המקדש. יוליאנוס הקיסר גם התחיל לבנות בית המקדש. נעצר. כנראה הנוצרים עשו, היה שם שריפה גדולה וזה הפסיק. מסתם הנוצרים אומרים שזה משמיים ככה. אבל אני חושב שזה, הנוצרים עשו את השריפה הגדולה הזאת. כי הם הגו אותו גם כן, יוליאנס. הם קראו לו יוליאנס הכופר. זה מעניין אותך הנושא הזה, או שאתה לא מבין מה שאני אומר? לא רואי לחבר את כל הדברים ביחד לחוברת, להסביר. כעת שכל הבלגן בעולם נגד היה, ולעלות הבית, לא לעלות הבית, שידעו שזה לא פשוט כל כך, שבית המקדש. ובאחד לפי ירושלמי, ירושלמי אומר שאנחנו צריכים לראות את בית המקדש לפני המשיח. יש עוד מדרש, המשיח יבוא ויעלה על הגג של בית המקדש ויקרא ליהודים לבוא לארץ. כל הדברים האלה הרי לא יודעים. ומה שיש מדרש שכתיב שבית המקדש ירד שלם מהשמיים? זה מחלוקת. אה, זה מחלוקת? מחלוקת. שתי שיטות. הרמב"ם פסק לא ככה, הרמב"ם אומר שהמשיח יבנה. גם הרמב"ם יש לו דעה של איש שלישי. שהמשיח יבנה. בגמרא מגיל למשמע יותר שזה משיח יבוא, כתוב שכיוון שנבנית ירושלים, בא דוד. לא נדמה לי מראה שמשמע שאפילו המקדש כבר יהיה במקום. היום עדיין ירושלים נבנתה. אני אומר בלשון חריפה קצת. רבי עקיבא ראה בחורבן המקדש את ירושלים לזקנים וזקנות וילדים. אנחנו רואים ירושלים מלאים זקנים וילדות, ואנחנו רואים רק את החובה, רק את השפעה ליוצא בית קודש הקודשים.
הבנת את המדיצה שלי? מבין או לא מבין מה שאני אומר? כן, ודאי, זאת אומרת... כשישוע יצא מבית קודש הקודשים, הוא ראה את ירושלים נבנית, בחזון. עוד ישבו קודם. זאת אומרת, על זה הוא צחק כבר, הוא כבר צחק. אנחנו נמצאים בתוך זה, ואנחנו רק רואים את השוע ליצא מבית קודש הקודשים. אבל זה רק אם אתה חי עם התנ"ך, אם אתה לא חי עם התנ"ך, אתה לא מבין מה שאני מדבר. ללמוד ולהבין. מה? חבל, היו לומדים את זה בישיבות, לא לומדים את זה בשום... אבל בתי ספר, הבנות, הבנות... אבל גם כן לא בצורה מלאה. לומדים מאוד שטחי, התחלתי. להיכנס לעומק, להבין מה שהתנ"ך אומר, לחיות את התנ"ך. קראת את תוכנית השלום שלי? אוקיי, לא, צריך לקרוא אותה, אז שאלו אותי איך הגעתי, זה אומר, מי שחי את התנ"ך, אז זה טבעי שהגיע למסקנות כאלה. טוב, בוא נמשיך. אני חושב שזה צריך לשים קצת יותר תשומת לב ללימוד תנ"ך. צריך? קצת יותר להבין את התנ"ך. את רוצה לחיות לפי הקדוש ברוך הוא. מה שאני מבין מזה אותנו. אני חושב שנתחיל להסביר לגויים כמה חשוב בית המקדש, השתנו הרבה דברים בעולם. כמה חשוב לנו? לא, כמה חשוב להם. לפי הספורנו, אנחנו לא צריכים לבית המקדש. אתה יודע? אני אסביר לך יותר לעומק. אני הייתי בחוץ לארץ, לא הלכת. לא, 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 לא מנצח ללכת לחוץ לארץ. אתה יודע ששבת אצלנו, מי שלומד כל השנה, כל השבוע בכולל, השבת זה לכאורה קצת פחות מהיום בכל. אז אנחנו נחים, אין את המטר. ומי מרגיש את השבת? מי שעובד כל השבוע. ראיתי את האנשים הפשוטים בשבת, לא הכרתי אותם. אתה רואה אדם אחר. למה? בגלל שאנחנו, אותו דבר, בליכוד לא יודעים מה זה ארץ ישראל. הם נמצאים בישיבה. שמעתי בשם תלמידים שם. מה ההבדל? אני יושב פה בישיבה שם, בישיבה. אני מבין את זה. ארץ ישראל, מי מרגיש אותה? הרחוקים. אותו דבר בית המקדש. מי מרגיש? אתה יודע שחילונים באים אלינו. אליי באו כמה פעמים דברים כאלה, משמינים מאוד, שרוצים שנבנה את בית המקדש, שנעשה קרן לבית המקדש, נבנה בית המקדש. הגויים גם כן מדברים ככה. ויהיה להם למקדש מעט, יש להם את בית הכנסת, אם מלא בסמדרש, מה ההבדל? אנחנו לא מרגישים את ההבדל. שיבתי בית השם, נו, מה זה בית השם? זה מקדש? זה בית השם בישיבה. הספורן אומר יותר חריף, הספורן אומר שבית המקדש קיבלנו רק בגלל חטא העגל. זה נגד הגמרא, כי פשוט הגמרא אומרת שבית המקדש כבר נבנה לפני בריאת העולם. דיברה, בית המקדש, דיברה לפני בריאת העולם, מסבירים מה הכוונה. זה בא לומר, חשיבות המקדש, כמה שהעולם בנוי על זה. הוא טוען, כתוב, בכל מקום אשר תזכיר שמי, אבוא אליך ברכתיך. חטא העגל גרם שאנחנו צריכים מקום ריכוזי. קודם כל מקום היה לנו בית המקדש, כל העולם היה בית המקדש גדול. מה זה בית המקדש? להתקרב לקדוש ברוך הוא. קודם היה כל מקום היה בית המקדש. כיוון שרצינו את חטא העגל, על סמך זה אני כעת חושב דבר נורא, נורא מפחיד אותי על הכרובים, מה התפקיד של הכרובים בית המקדש. למה רק בבית ראשון היה כרובים? ולמה
שלמה הוסיף כרובים. ולמה? למה שלמה הוסיף כרובים? במשכן היה שני כרובים, במקדש היה עוד כרובים. שלמה הוסיף שני כרובים מעץ, ציפה אותם בזהב. למה זה הכרובים? הגויים, בזמנם, אמרו שחלילה אין לנו אלוקים. הם לא ראו שום תמונה. אמרו, היהודים הם עם בלי אלוקים, כי הם לא ראו פסלים. הגוי צריך פסל, צריך משהו מוחשי. רק אנחנו יכולים לעמוד לפני הקדוש ברוך הוא בלי לראות שום דבר. גם הקרובים בית המקדש הם מכוסים. גם קודש הקודשים, ששם רק פעם בשנה כהן נכנס. בסדר, אבל משם הקדוש ברוך הוא היה מדבר, השכינה הייתה... כן, אבל זה... עשינו להיות לכן צריך שניים. מה זה שניים? זה עם ישראל והקדוש ברוך הוא. זה כל המהות של הקרובים, זה רק להראות את הקשר שלנו עם הקדוש ברוך הוא. חלילה לא לחשוב שזה משהו שהקדוש ברוך הוא יורד לקרובים דווקא. אף על פי שכתוב דיבר מעל הקרובים. זה בא כנראה משהו לאזן. לכן אסור לעשות כרובים בבית הכנסת, אסור בשום מקום לעשות כרובים. זה בעיה, אלה שעושים את צורת המשכן, שעושים כרובים זה לא בסדר. אבל יש איזה היתר. לא רואה שום היתר. עושים שינוי? לא, הם רק הם עושים בלי פרצוף, זה רק כנפיים, זה לא נורא. אבל אלה שעושים עם פרצוף ממש, זה נורא מאוד. טוב, זה כמו עובד אזורי. למה עובד אזורי? כי אז אתה מקשים את החליל, כאילו הקדוש ברוך הוא צריך את המגשמים האלה. רק במקדש היה עומק, וזה אני מנסה להבין את העומק, מה יצא את הקדוש. לכן בית שני לא סתם לא היה ארון. בית שני זה כבר יותר שבעל פה, זה כבר לא צריך, אין יצרד עובד אזורי התבטל, אתה לא צריך את הקדוש. ככה אני רוצה לפרש. זה מה שאני עכשיו שובר את הראש, אני מחפש מקורות להבין את זה. שבבית שני לא היה קרובים, לא רק בגלל שלא היה לנו את הארון, ארון והלוחות לא היה לבית שני, זה אני מבין שזה חסרון. אבל שלא היה קרובים, בגלל שלא צריך את הקרובים. שם היינו כבר בדרגה כזאת שאנחנו כבר, שלא צריך את הקרובים. כשהיה יצר דוד אזורי, היה צריך לתקן את זה. אחרי זה היה חייב להיות דווקא זהב. אני, כתוב שאם יעשה זה כסף, זה כמו אליל, מה ההבדל? כי זה היה דווקא, רק שם המותר היה, וזה יצא להיות דווקא זהב, כנראה לתקן את מה ששגינו בעגל. מה אומר הרמב"ן? אתה זוכר את הרמב"ן בהלכת העגל? שרצינו לקחת רגל אחד מהמרכבה, המחשה של... זה הרעשה של האלילות הראשונית, לא הפשוטה, הפגנית, אלא... שלוקחים משרתי הקדוש ברוך הוא ודרך זה ביקשים לקדוש ברוך הוא חלילה. מדיום. לכן אני חושב ששם היה צריך להפוק הם, שלא ייטו במדיונים. אני מנסה להבין את עומק הפשט של הקרובים. אני חושב שיש פה משהו מאוד, מאוד מעניין, שאף פעם לא העליתי על דעתי שצריך להתעמק כל כך בנושא של הקרובים. יש קרובים ודי, אבל למה צריך אסור במקום אחר? אסור. כתוב בתורה, הקדוש ברוך הוא מדגיש, אל תעשו את קרובים באף מקום אחר, רק שם ורק בצורה שאני עשיתי, שציוויתי עליכם. אל תשנה כי הוא זה. אז למה שלמה בא ועשה שני כרובים חדשים? זה אני עכשיו שובר את הראש בפרשים ואני מפרפס בפרשים, מה פתאום? רואים שרק, אז אני חושב, זה שני דברים. במשכן היה מספיק הכרובים על הארון. ושלמה עשה כרובים בכל קודש הקודשים, שכיסה את כל הקודש הקודשים. אבל הכל היה מאחורי פרוכת, לא רואים אותם. אף על פי שזה קצת מוזר, הרי לא רואים אותם, ובכל זאת זה היה שעון. בכל זאת זה היה? שעון בקרה. מה פירוש? אוי שימו את סדר של בו כהן, למי של אחיו. אין איזה, מי ראה את זה? זה היה אחרי הפרוכת. מצד שני, היה, טוב זה ארון היה, ארון היה נמשך. המוטות של הארון היו יוצאים בולטים החוצה. סמל של חיבה של הקדוש ברוך הוא, הראיה והדוד. אתה מכיר את הגמרא, הוא אומר שזה היה בולטים מהשני ה...
הידיעות שלהם מוצפים בהם? כן. הם יכולים לבלוט, זאת אומרת, הם דחפו את הפרוכת החוצה. בלטו. אז הם אומרים כמו, להזכיר לנו כמו סבל של אישה שבולט החוצה. אני לא יודע, זה נראה לי שיש כאן משהו, שהשם יעזור לי, אני אולי אבין את זה. אני חושב שפה יש משהו גדול מאוד, וצריך להסביר את זה לעולם, מה חשיבות המקדש. להם, כמו שחזל אומרים. שבגויים, עובדה היא שבסוכות אנחנו מקריבים בשבילהם, כדי לשבעים אומות. את השבעים קורבנות של סוכות, הם יעלו לרגל. יש פה, ואז יהיה הרבה יותר קל. שים לב, בשיר המאלס, מה אתה אומר בשיר המאלס? יגדיל השם לעשות עם אלה, יגדיל השם לעשות עם אונו, קודם צועקים הגויים, אחר כך אנחנו מבינים. מי עושה את המדינה? בלפור, ציונים, לאט לאט אנחנו מתחילים להבין שזה חשוב. עוד לא נספיק, אבל... למה זה חשוב? תראה, תראה בכל הגולה, איפה יש תורה כמו בארץ ישראל, איפה יש יהדות כמו בארץ ישראל, איפה יש חזרה בתשובה כמו בארץ ישראל. לאט לאט אנחנו מבינים את זה, לכן כתוב שם, מי מתחיל? הגוי, הרחוק, הוא מתחיל להרגיש את זה יותר. לא ככה אנחנו אומרים בשיר המאלס. יגדיל השם לסוסים האלה. רק ככה לא נגיד לשאלה של זה עוד. אתה מתחיל להבין מה שאני רוצה או שעוד לא? שזה נגיד. מה? אז אני עכשיו כותב את זה? אני כותב את זה כל הזמן, אני שובר את הראש, מה המסקנות. זה עד עכשיו מה שאמרתי לך, פחות או יותר כתבתי פה את זה, כמעט הכל. אני לא יודע, אני שובר את הראש על הקרובים, על הקרובים אני עוד לא יודע איך לכתוב. יש לי בעיה נוספת, כתוב שם שהקישוטים ששלמה עשה בבית המקדש היו קרובים. אני חייב ללמוד את הסוגיה הזאת לעומק, לקחת את כל הפרשים של ספר מלאכים. כתוב לא רק קרובים שהוא שם בקודש הקודשים, אלא הקישוטים היו קרובים. עושה עצי תמר וקרובים. צריך ללמוד איזה קרובים מדובר שם. אותי מעניין הספורנו, הספורנו טוען, זה לכאורה סותר את הגמרא. הגמרא כתוב שבית המקדש כבר נברא לפני העולם. מסבירים המפרשים מה הכוונה. כדי שיהיה קיום לעולם, כתוב עוד יותר, כתוב שעד שלא נבנה בית המקדש, היה עולם חסר. למה אנחנו לומדים למתת מלאכות שבת מהמשכן? חשבת פעם על זה? סתם ככה. תחשוב לשנייה, למה לא נדמה לתת מלאכות במשכן? אז מה שאני זוכר, הפסוקים זה סמוך אחד לשני, פסלה, לא? אז מה? שזה נבין? אלא? כי זה השלמת הבריאה. לכן היה צריך להיות כל המלאכות שם. סידור דה פת, סידור דה בגד, סידור דה כתיבה, סידור של בדיין. כל המלאכות שיש בעולם חייבים להיות במשכן, כי זה השלמה של הבריאה. יש הסבר יותר אחר? כתוב במדרש, שעד שנבנה בית המקדש, היה לך, זה כמו כיסא בלי הרגל הערבית. כשנבנה בית המקדש, העולם התייצב. אז עכשיו אתה מבין למה צריך ללמוד מהמשכן? המשכן מסמל לנו את כל הבריאה. נראה שאומר שהכרסים זה כמו הכוכבים, הכיסוי זה היה כמו שמש, כמו השמיים. הכרסים היו כמו כוכבים. נדמה לי שרש"י אומר שם שזה היה כמו כוכבים הכרסים, נראים. אם לא רש"י, זה אחד המפרשים. זה הבריאה.
זה תמצית של הבריאה, כאילו כל הבריאה בנויה בשביל הקדוש ברוך הוא. במשכן הרגשת את זה. אבל הספורט אומר חידוש גדול, שזה לא רק הפורה על העגל, אלא זה בגלל חטא העגל ירדנו מדרגה, אנחנו רצינו משהו שיקשה אותנו לקדוש ברוך הוא, משהו ממשי. אני לא יודע אם אתה יודע שאנשים הפשוטים יותר מכבדים את בית הכנסת מאיתנו. אתה יודע מזה? אלה שרחוקים, נכנסים לבית הכנסת, יש להם פחד. יראת כבוד. לא פחד, אלא יראת כבוד. כי הם כאילו מרגישים, נכנסתי למקום קדוש. אנחנו לא קוראים לזה מקום קדוש, אנחנו קוראים לזה בית כנסת, מקום אסיפה, כי גם בבית זה בית הכנסת, מה ההבדל? פה זה יוחד, פה זה זרם, זה אותו בית הכנסת. בבית אנחנו גם מתפללים. מי שלא מתפלל בבית, רק בבית הכנסת, אז הוא פתאום חש איזה משהו. וזה הסיבה, הם לא מתפללים בבית, אז הם באים לבית הכנסת, אז פתאום זה משהו. אנחנו מתפללים בבית, אז מה ההבדל? לכן חסר לנו את הרגשה. לכן הרגשתי את זה גם בנושא של חוץ לארץ. הם לומדים תורה בישיבה כל היום, איפה זה ההבדל? ולהפך אמרת לך, שבת זה מבחן בשבילי, שבת זה קצת ירידה. אצל מי שרחוק זה עלייה גדולה. שבת זה עלייה, הוא בא לבית הכנסת, לומד, הוא חושב רגע על משהו יותר רוחני. הבנת מה שאמרתי או שאתה לא מבין משהו? לא, לא, שומע, הבנתי. מה עושים להבין את הדברים? אני מרגיש שיש כאן דברים גדולים מאוד, אבל אין לי מספיק מקורות איפה ללמוד את זה. אין לי מי להחליף דעה על זה, זה כואב לי. לא יודע מי יכול לשמוע את הדברים האלה אפילו. נפל למצוא מקורות ותשובות. זה לא רק תשובות. עצם הדבר להחליף את הדעה, להחליף את המחשבה עם מישהו. התחלק איתו במחשבות האלה. בעיניי זה דברים מאוד חשובים מה שדיברנו עכשיו. כי אחרת לא נזיז את העולם. תדע לך, החובר שעשיתי על השלום זה רק בגלל שדיברתי לפני שמאלנים וערבים ומחאו לי כפיים. הבנתי שצריכים פעם, שהגיע הזמן לדבר את האמת. לא לפחד לומר את האמת. צריכים לומר להם מה שכתוב בתורה, כפשוט לעולם צריכים להגיד. טוב, בוא נמצא קצת בפנים. פה נושא היום זה לא מציאותי. היום מי יש לו תפילין בלי שקית? אז אוטומטית, השקית של התפילין זה נקרא, ברגע שהנחת את התפילין בשקית ולא עשית את הפנאי, לדעתי אסור לשים את הרי כבר יותר. אסור לשים? את הרי. אבל יכול להיות שמותר בגלל הפלסטיק, מה שדיברנו. רק בגלל הפלסטיק. אבל לכתחילה אמרנו שיש מחלוקת. אם הפלסטיק זה מספיק, בגלל שהרצועות הן לא בטוח. אז מאוד ראוי להגיד, אם יש לך נכד שעומד לפני בר מצווה עכשיו, להגיד לו, לפני ששם את ה... אם הוא רוצה לשים את הראי שלו בפנים או את הסידור, שיגיד איזה תנאי מיד, לפני שמכניס את התפילין לתיק. בלי נדר, טוב, זה אשתי עושה תמיד, היא קונה אליי נכדים את כל הזה. אני צריך להגיד לה את היסוד הזה ש... צריכה להגיד לנכדים, לפני שאתה מכניס את התפילין לתיק שלה, תזכור לעשות תנאי. לא, אחרים מדביקים את הראי על הפלסטיק, ראית, מאחורי הפלסטיק. או בתוך אפילו, יש כאלה שיש להם ראי בפנים. זה כבר מותר מסתובב, זה כבר חלק מהכיסוי. ראי נפרד, אני חושב, זה הבעיה. או סידור, אם אתה רוצה.
אז זה מה שאומרת, אז אצלנו, אני לא רואה מישהו שיקח סתם איזה שקית ויהפוך אותה לשקית של תפילין, אלא אם כן בתנאים לא רגילים. בחיים הנורמליים שלנו זה לא שייך. בחיים הלא נורמליים שלנו, כמו שהוא מספר, עם הבון מסמך או בשואה, הוא שמח שקיבל שקית. תנו לו תפילין כאלה, תרמו לו כל מיני דברים, תפילין דרבנתם, אתה היה צריך משהו, הוא אומר, איזה עושר היה לו כשהוא קיבל משהו שיכול היה להכניס את הכל ביחד. אומר, כל אחד לעצמו היה דבר חשוב מאוד, אבל הוא דיבר מה זה ארץ ישראל, הוא רוצה לשאול את זה לארץ ישראל, מקבץ, מה זה כוח הקיבוץ. אמר, תראה, לפני שהיה לי עסקית שמחבר את הכל, הייתי בו, פה מצאתי זה, פעם לא מצאתי זה. משם אני זוכר שיש דבר כזה, שצריכים להודות לקדוש ברוך הוא, את הכל מוכן בידיים. אז טוב, זהו, אז גמרנו את הנושא הזה של... זה מגיעים, למה אסור זה אז מצא תפילין לעולם, וצא בתפילין, זה מה שדיברנו מיד, אסור לצאות... זוזה, כתוב כסף, אבל זוזה. אתה רואה מה שאומר המשנה ברורה? איזה סעיף? וכן שאר דבר, אפילו דבר של מבושה, מזוזה, סידור. אין לתת סידור בכיס. אז הוא אומר, כיוון שרגילים, אבל זה לא יודעים רגילים. תגיד שזה רגילים. כל הילדים שמים את הסידור בתיק של התפילין? לא, לא. זה בודדים. איך אתה מכיר את הדור החדש? רובם כן. לא יודע, לא יודע, אני לא משנה. מה, יש כל כך הרבה, יש הרבה ששמים? לא, בישיבות כאלה התחיל. אז זה מה שאומר משתבורה, שלא מוכים בידם. אם זו רגילות ככה, אז מה זה כאילו ייתנו? הלאה. פה כתוב, לא מועיל תנאי על הרצועות, להשתמש ברצועות. מה הדין להשתמש עם החוטי ציצית? אני הרבה פעמים משתמש עם החוטי ציצית. אגיד לך במה אני משתמש בהם. כתוב חידוש גדול, אני ראיתי בתלית, שהרבי יאשי אמר שמותר לנגב את המשקפיים בתלית. זה רק מצווה, זה לא תשמיש הקדוש, זה תשמיש מצווה. מה נוגע לי? כשאני מלמד לך שבס, ואני מלמד על קשרים, אין לי איפה אני עושה קשרים, לוקח את הציצית, מראה להם מה זה הניבה, מה זה קשר. אני סבור, אולי זה בגלל שזה דבר מצווה, זה מותר. זה לא דבר רשות. כשאני משתמש בחוטים להראות להם מה זה קשר, להסביר מה זה הניבה, אין לי חוטים עליי, רק את הציצית. אז אני חושב שזה מותר, כי זה רשת כל זה, זה לימוד, זה לימוד. אבל משהו אחר, זה בעיה. אם אדם רוצה לקשור את הציציות שלו, לעשות סימן, לא לשכוח משהו, זה כבר פחות, אבל נכון, גם זה לא מפריע. רק פה אומר, בגלל שזה לא מועיל, אומר, דבר של קדוש שעשו, עכשיו יש פה בעיה גדולה. תסתכל טוב מה שכותב פה ביוטט. המשתבור יש, אלה שלומדים סופרס, זה בעיה אמיתית. איפה הם לומדים סופרס? על קלף של, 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 של מזוזה, על קלף של פילי. אז תקרא פה את זה. אברי חול? לא, כאן. כאן כתוב ככה. קלף המובד השם תפילין אסור לכתוב לו דברי חול. נזמנה כי היגבנה לגוף הקדוש כדבר. השאלה, מה עושים הסופרים?
רבות. פה יש דבר נפלא ב-23, על ארון הקודש שדיברנו. ראית את זה? אני כדאי לראות את זה. גם 22. בית הכנסת שלנו היום זה גן ילדים. קיבלנו בית הכנסת מפואר, ברוך השם עברנו לבית הכנסת. בית הכנסת לשעבר הפך להיות גן ילדים. 22. בית שירדה בית הכנסת לזמן מסוים, כגון עד שיבוא הרגל או היריד. או אחרה אפילו עד שנבנו בית הכנסת, כמו שעצן היו שנים. עד שקיבלנו את בית הכנסת עבר לפחות 10 שנים. עד שקיבלנו שטח, עד שהשגנו נדיב, שיבנה את זה. עד שבנו. באיטרי תמיד היו מתפללים אישי וקטנים בימים נוראים. רב זוכר? תלוי. מי אישי וקטניה? למה? אנחנו? זה כל היום בזמני. לא יודע. אז שמה הזכירו את זה לפני הרבה שנים בית אבות. ולא יכלו לתת להם את העולם הזה, כי אף אחד לא עשה תנאי שאפשר להרוס את העולם הזה ולעשות ממנו חדרים לזקנים או משהו כזה. זה נשאר עד היום, עד היום ימים נוראים מתפללים שם. זה ריק. כל השנה זה ריק. זה... שכולם בדקו ואמרו שלא עשו שום תנאי. מי אין לו בדעתו שיש יום אחד זה... אנחנו עברנו ממקום למקום. ממה? מה היה המקום הישן? הישן היה במטבח. בית עבודה שהיה במטבח. איפה שהיה במטבח. אני לא יודע אם היום במטבח. איפה שהיה, כשאני עזבתי, אני כבר עזבתי יותר מ-30 שנה, זה כבר במטבח. דבר שם הישן היה במטבח למטה, כן, נכון. שם היה בית המדרש, שהמטבח היה אחר כך. כשעברנו, החלפנו מקום למקומות. אני זוכר שהרב היה נותן שם שיחות במטבח. זה היה בית המדרשות. אז זה היה בית המדרשות, זה לא היה ברוחת. אבל אני הייתי שם לנו. אתה היית שבת באוכל בשבתות, אבל אני מדבר לפני 40 שנה, 46 שנה אחרונית. שם התחלנו את בית המדרש. אחר כך זה נהיה חדר אוכל. אבל שם הכל היה על תנאי. שם הכל היה על תנאי. למטה שם, כי כל זה היה... עליי, עד שעברנו לבניין איפה שרמות חיה גר. למעלה? היום יש יורצת שלה, אתה יודע. אה, כן, זה היום? כן, אז אתה רואה שהזכרת אותו. זה היום היורצת שלה. איך הרב זוכר את התאריך? לא, ראיתי בעיתון. הרב אריאב נותן היום שיעור. בתור בחור. אני עזבתי לפני 32 שנה. הרי הוא היה בחור, היום הוא בן 50 בערך. לא, יותר. זה לא הרבה יותר. 53 מקסימום. מי הזוי. כשאני התחתנתי, הרי הוא כבר... היה לו ילדים די גדולים וילד אחד נפטר לו, אבל זוכר שנפטר לו ילדים למחלה. לא. עדיין. עד היום שולח לי הזמנות לחתונות, אולי נערך חיתן המון ילדים. יש לו אבא עוד מבוגר מאוד, אבא שלו, הרי אבי מתחזק, לא זוכר. משפחת אויזר זה משפחה חשובה. כן? ראש ישיבת צדלובג'ה. הדוד שלו זה ראש ישיבה שם. טוב, בוא נמשיך, בוא נלמד, זהו. אז זהו, זה מה שכתוב פה, וזה חשוב מאוד לזכור באמת, שזה לא בית הכנסת, זה רק זמני. עכשיו על הקלף, פה תראה את הקלף, פה תקרא. לא הקלף, קודם כל נקרא על בית הכנסת, על ארון הקודש. הטז טוען, הטז טוען סברה מאוד הגיונית, אבל לא יודע למה קיבלנו את זה. הטז אומר ככה, לגנוז אותו זה יותר גרוע, תשתמש בזה למשהו חשוב. לא, אתה מוריד את הקדושה, יפה, אבל לגנוז זה עוד יותר גרוע. אתה לא עושה את זה כלום. אתה לא מרגיש שאתה צודק, יש לי הרגשה שיש כאן סברה גדולה לטס.
משום שבבני זוהר אין קדושה כלל. מה זה, זה הכי בושה, שרון, ראית איך זה נראה ארון הקודש ריק? עלוב מאוד. אני הרגשתי שזה ביזיון לארון הקודש ככה, להשאיר אותו. הייתי עושה מנהרון ספרים, היה לזה חשיבות. ככה הרגשה שלי, כמעט אז. אני מרגיש כדאי מאוד את התז. אני רואה שזה כנראה זו שלא כדאי את התז בשער ציון, שעדיף להוריד חפץ של קדושה מקדושה, אם קדושה היא כתקה. ויהודה, אתה יכול כמעט תז, שאף הם יודעים שקדושה הורדה בקדושה, אבל שם כל מקום עדיף לגנזו. משום ששימוש בחפץ לקדושה קלה, הגנאי לקדושה ראשונה. מה הוא רוצה להגיד? הוא מתקשר. אפשר להכניס. זה תשובות די מאולצות. אף על פי שהקדושה היא הגניזה היא פחותה בקדושה, אבל זה עדיין נשאר עוד קודש. פה אם אתה פורס את זה לארון ספרים, אז ביטלת את השם של הקדושה הראשונה, וזה עשו. זה כזה שבע על טייסק הזה, כזה... עכשיו תראה את ה-25, זה הקלף. שאלה אם הם מטוסים ככה. יש... מה... אלה שמתאמנים להיות סופרים, לוקחים מהסופרים את הקלפים החתוכים, על זה הם כותבים, מתרגל. צריכים לזכור את זה. לא פשוט. אסור, כתוב פה מפורש, אסור. לאו הוא בא עד השם סוף לעשות את זה, זה יכול. זה מה שאומר שמותר להשתמש בציציות. מה שממנו שמותר להשתמש בציציות גם לתלות בזה מטבע. לאו דווקא מה שאני אמרתי. אני אמרתי שכשאני משתמש בזה לשיעור, אז זה יותר קל. פה כתוב מפורש, זה מדבר מי, זה כמו שופר. שופר מותר לשתות במים. רק לא בראש השני, ראש השני זה אוקסי מצוי סוף. טייטים, זה יכולה גם לצלות את המפתח עליו, מותר. עכשיו, בוא תראה את ה-25, הוא מביא את זה, שמכניס את האורות, אז גם זה מה שהם צריכים להגיד. אבל אחרים טוענים, אתה יודע שזה לא מודר. בדוריית אין ברירה. הם טוענים שזה לא בסדר, אם אנחנו זומנים לא הייתה אין ברירה, אז מה אתה אומר? התנאי אומר שמה שאתה תבחר זה יהיה. זה תלוי בברירה, ברירה בדורייסה, אין ברירה. המהדרין לוקחים קלף של תפילין שרק לתפילין. בואו נבדוק את זה, אולי כדאי לראות שם את הבעיה הזו של למד בייסים כותר חבר, בואו נראה שם. זה לא למדנו, דילגנו את זה, אז בואו נראה את זה שם, כי זה נושא מאוד חשוב, איזה תפילים לקנות כאן אחדים. הם מקילים מהאוי, לא, אבל זה לא חלק, זה לא המודר, תדע לך שזה לא המודר. חבב, תקרא, כתוב כך, למעלה כתוב כך. אני בשיעור.
עיבוד שהוא לעובדו לשם תפילין על השם ספר תורה, אבל אם עובדו לשם מזוזה, פסול. למה? כי קדושת מזוזה פחות מקדושת תפילין, וזה לא מועיל. אומר המשלבור, קדושת מתפילין, ספר תורה מותר, ובכלל מתי מנה? אף על פי כן, מותר לשנות תפילין מזוזות. איך מותר להוריד את זה? איך מותר לטוב תפילין מזוזה על הכלל? כי זה עדיין קודש. אבל לדבר החול אסור לשנותו, לבד, אם מתנה בתחילה עבורם, שמותר לשנותו, אז לאכול עד מותר לשנות, ונכון, שינהגו כן הסופוי וכתחילה. אבל המשנבור אלו, אני מתנה שיוכל לשנות לכל דבר, ולא כמו שנהגו הסופוי שאומרו לסבר אותו, או תפילין או מזוזה, אז מסתפקים, לתור תנאי זה בסדר, כי אז זה בריר, זו השאלה של בריר. זה השאלה, הנה. 46. אתה כותב, שום לזה צריך לדין ברירה. זו נקשה שגם באופן הראשון זה ברירה. היא נשמע... יפה. אז אני טעיתי. אני עכשיו מבין. כנראה עושים ככה. מסתובן, אני מקווה שעושים ככה, אלה שיודעים את ההלכה עושים כמעט תאי ראשון. אני מקדיש את זה לקדושי הספר תאירה, ואם אני ארצה אני יכול לראות את זה, ואז אז הם צריכים לעשות גם תנאי שאם אני ארצה אני אעשה את זה להתאמן כתוב מפורש לכל דבר, אפילו כתוב ככה, אפילו לדבר רשות. אז מסתובן, אז לכן מותר להם להתאמן על זה. אבל למה הם... זה פותר את הבעיה של ברירה, לא הבנתי. זה מה שמסביר כאן החזון איש. אתה רואה את הקטע של החזון איש. החזון איש שואל על איזה ברירה. והחזון איש לא. כאן הקדושה היא קדושה אחת. זה לא ברירה, הקדושה היא אחת. רק יש בכוח התנאי שאתה יכול להוריד את הקדושה. כשאתה אומר או, אז אתה בהחלטה שלך החלטת על איזה קדושה עשית את זה. אבל אם אתה אומר, זה קדושה ספר תורה, ויש לי רששות להוריד אותה, אז הקדושה היא אחת. זה לא. עם תנאי. זה לא ידעתי. עכשיו אני נהייתי יותר חכם. אני שמח מאוד על הקטע הזה שראיתי עכשיו. ממש. תמיד היה לי בעיה עם ה... אתה עם ברדורייסי. עם ברדורייסי. איך אני... למה אני סומך על המזוזות הרגילות או התפילין הרגילים? זה ברירה. מסתום, אני מקווה שהם עושים ככה, כמו משנבור אומר להם. טוב, בוא עוד משהו אחד נלמד, אני לא יודע. מתי הרמוס היום? היום בעשר. יום שלישי היום. אתה רוצה ללכת, אז תלך. הגיע הזמן שלך, לך. בסדר, אז יופי, אז כבר דיברנו על זה, וזה הבנו. עכשיו... סרטוט, כל זה כבר לא נגיע לנו. זה שריות שסופרים, כבר סרטט. אם הסרטט, אם זה כבר יכול לשנות או לא. וזה כאן, ב-27. צריך לזכור, זה חשוב. סרטוט נשמע אינו עושה להשתמש בה לאכול, כותב הגרח, שיתכן רק סרטוט של תפילין, סרטוט של מזוזה, שלא מזוזה, יש כאן חומרה. זאת אומרת שהקלף של המזוזות שנשאר, אם עשו סרטוט למזוזה, לא כדאי להשתמש בזה. זה מה שכאן הפריים קניבסקי אמר, שבוע לא חילה. שבוע אמר סרטוט לבד, לא עושה אותו. מותר לו עדיין להשתמש לספרים, כי אני רואה פה בישיבה, יש בחור שכל היום כותב על שאריות של קלפים. אז עכשיו הכל ברור. אז מה אני אגיד, אה?
חצות. טוב, אז זה מצוין שלמדנו. אני שמח מאוד שתופעת את זה שנצלחת. תנאי מותר, שחזון השמר. הגוף הגדול עכשיו ככה, אז לא נגיד במשך. עכשיו, בלתי. אז בנה ולא צער בי, או צער בי, ולא אז בנה איש, אני לא יודע, זה טוב, זה, דיברנו שזה לא מצליחתי כל כך. עכשיו יש פה בעיה חשובה מעניינת, אתה יודע מה מעניינת? במחברת. הזמנה לחתונה יש פסוקים. אם אתה הולך לקשקש עליו, על ההזמנה. אני לא יודע שיש שם פסוקים. שם מותר לך, כי אתה במפורש, עצם הדבר שכתבת את הפרטים, אז זה סימן שלא הקדשת את היתר. אבל אם כתבת דבר תורה על דף, עכשיו אם מותר לך לקשקש על זה, מספר טלפון או לא. בוא זה גם חשוב. בוא נראה, חב ג' עכשיו ככה, נראה. אבל זה הכל בספר תורה. השאלה בדברים של ספר, של ספר, כתוב ככה. אתה רואה? המשנה ברורה כאן, האות למתת, אתה רואה? הקטנה, חפתת. אם התחיל לכתוב את כלף סתם, שר כתבי קודם, אפילו על נייר, אסור לכתוב אחריו דברי חול לכולנו, שזה הסוף בסוף כול בגלל שפיל, נהי לא מעלי בזה. נהי לא מעני, למה? זה פלא, הוא עושה תנאי. טוב, אתה רוצה, יש לך זמן? או שנשאיר את זה למחר, כי זה דבר רציני. זה דבר רציני מאוד. כי זה דבר ממש יומיומי. כשאתה כתבת דברי תורה על ה... אני תמיד קראתי, אני חשבתי, אני הייתי קראתי את הדברי תורה וגנזתי אותם, את היתר זרקתי. אני רואה שאני לא צודק. מה זה היתר? לקח דף, אני כותב כל מיני דברים, הנה, יש. כתבתי פה על... בשבילי, כן? פה הכל הדף מלא, אבל לפעמים אני כותב רק פה, אז הייתי חותך את זה בגונז, ותשאר בשביל למלא את הגניזה בניירות. אז למה לא? לא, כתוב פה שזה לא מעין. עכשיו, זה חשוב מאוד, זה נוגע למעשה יום-יום. בלי נדע מחר נגיד מלמד את זה, השם ידעו.